מי שנכנס לתוך התורה, רק אז מתחיל להבין כמה התורה היא אמת וכמה כל מה שנעשה ברחוב מסביבנו, הכל שקר, הבל ורות רוח. כל התאוות וכל השטויות הללו, אתה רואה אחר כך, עכשיו אם אדם נמצא עדיין בתוך זה, הוא לא יכול, ילפתו אורחות דרכם, זה תופס אותו, זה עובק אותו. שהשתחררת, רק אז נפתחות לך העיניים ותראה מראות אלוקים, פתאום אתה מתחיל להבין, וואו, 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 איזה אמת ואיזה שקר. איפה הייתי חי ואיפה אני נמצא היום? איזה משענת ענקית יש לי היום שזה הבורא יתברך? ועל מה נשענתי כל ימי חיי? על משענת הקנה הרצוץ. על שטויות ועל אבלים. במה האמנתי? בכוחי? מהו? מהו כוחי? מה כוחנו? מה גבורתנו? אנחנו כלום. הבל אבלים שאין בו ממש. אז כל אחד שבאמת רוצה להגיע באמת בחיים שלו לישורת, להגיע באמת למקום נכון שלמענו הוא נברא, והקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך טוב, ברור למה נתן לנו תורה שנהיה מסכנים בה. לא נתן לנו תורה שנהיה מסכנים בה, אלא לטובתנו ניתנה לנו התורה. אשר בחר בנו מכל העמים, מה הוא בחר בנו? לחלע אותנו? בחר בנו שיהיה לנו הכי טוב בעולם, כי אנחנו הבנים שלו. למי האבא נותן את הדבר הכי טוב? למישהו אחר או לבנים שלו? בנים שלו, את הירושה נותן לבניו, תורה אצלנו משה מורשה, ירושה שלנו, רק לנו. אז מה הוא נתן לנו תורה שחלילה נהיה מסכנים בה? תורה נקראת תורת חיים. לא חיים של העולם הבא, עזוב את העולם הבא, העולם הזה. לחיות נכון, לרוות נחת מהילדים שלך, נחת אמיתי, שלום בית של אמת, עם אמון אמת.